נכון אסור לשים מתכת במיקרוגל? אז ממה להזזל עשויה הרשת הזאת שיש במיקרו? ממה? ממה? זה הרי כסוף ומתכתי, זה מתכת! זה חייב להיות מתכת! אני כאן בדירה ויש לי מיקרו אבל אין לו רשת. והזמנתי פיצה לפני כמה שעות, הזמנתי פיצה, היה טעים, אבל אני לא מזמין מהם יותר בגלל שיש מינימום הזמנה 40 שקל והפיצה עולה פחות. אז הכריחו אותי להזמין בקבוק מיץ ענבים שבכלל לא הייתי מעוניין בו. כאילו, אני בחרתי מיץ ענבים, אבל הכריחו אותי להזמין שתייה. ויש לי שתייה בבית. חבל, מה? אז אני לא מזמין מהם יותר, אני לא מזמין מהם יותר, למרות שהפיצה הייתה טעימה. אכלתי כמה משולשים, היה מאוד טעים, שמתי את זה המקרר, ועכשיו עברו כמה שעות ואני רוצה עוד מעט לאכול עוד פיצות. אבל איך אני חמם את זה אם אין לי רשת במיקרו? אם אני שם את הפיצה על צלחת, אז זה יוצא רטוב ומגעיל. חשבתי, אם אני שם את הפיצה בלי צלחת, זה יוצא רטוב ומגעיל עוד יותר. אז חשבתי לקחת גליל נייר טואלט, לפרוס אותו ככה לפרוסות, להניח ככה, לשים את הפיצה על זה, ואז כאילו, כמו העיגולים האלה בתרגיל השוטרים מתחילים, או בכל הסרטים האלה של האימונים הבסיסיים שאנשים רצים בתוך כזה גלגלים, ככה לעשות מהנייר טואלט ולשים שם את הפיצה, ואז, אבל השאלה אם הקרטון, כאילו, אם אפשר לשים קרטון במיקרו, כי אולי זה יישרף או משהו, לא יודע. אני לא יודע איך לחמם את הפיצה שלי. איך? מה, איך אני אעשה את זה?